שלום חברים, מה שלומכם? אני מקווה שעקבתם אחרי הסרטונים שצירפתי, גם להורדת פייצ'ארם, גם להורדת פייתון. אז אני רק עובר איתכם כאן, למי שקצת לא הצליח להבין. אנחנו צריכים להיכנס לדף הרשמי של גוגל, דף החיפוש, להקליד כאן בשורת החיפוש פייצ'ארם, ואז אנחנו מקבלים כאן פייצ'ארם להורדה, ואנחנו צריכים להיכנס לאתר הרשמי של פייצ'ארם. לאחר מכן אנחנו רואים כך נראה האתר הרשמי של פייצ'ארם. כאן יש לנו פה את האופציה להוריד את התוכנה עצמה, ואז אנחנו כאן בעצם רואים את המסך שאנחנו הגענו אליו, מסך ההורדות. וכאשר אנחנו עומדים כאן, אנחנו בעצם מורידים את פייצ'ארם, ולעקוב אחר ההנחיות זה מאוד פשוט. מכאן אנחנו נתקדם להורדה של פייתון, ההורדה וההגדרה כמובן. אנחנו הולכים למסך הראשי של פייתון, שהוא נמצא בפייתון.org, וכאן בעצם אנחנו רואים את המסך הזה, ומכאן אנחנו מתקדמים להורדה. כפי שאני אחזור רק רגע לכאן, אתם תראו שיש כאן הורדה, בהורדות כאן, וזה בעצם ייתן לכם את האפשרות להוריד בקלות. הורדה והתקנה של ויזואל סטודיו. אוקיי, פה אנחנו גם נכנסים לגוגל, מורידים את ויזואל סטודיו קוד, וזה גם Windows, Mac, לינוקס, עובד בקלות. עוברים לדף האתר הרשמי שלהם, וכאן אנחנו רואים בעצם את האפשרות גם להוריד את הרגיל בחינם, וזהו. אנחנו סיימנו לשלב הזה, ובואו נמשיך לשיעור הבא, שנתחיל לבנות. קדימה. ביי ביי.